שלום. אני רוצה אולי לפתוח בכמה פסוקים מתוך הברית החדשה. מתי קפי, אני חושב שזה אלה בעיניי הפסוקים המרטיטים ביותר בכתבי הקודש, ויש הרבה כאלה, אבל אלה הם פסוקים שנוגעים לענייננו, והם מבטאים את ענייננו בצורה המרגשת ביותר. כי יכול להיות שמבחוץ חושבים שהאירוע הזה זה איזה פסטיבל של אוכל טבעוני או איזה חגיגה של אורח חיים שאפשר להתייחס אליו גם בקלות ראש, ככל אורח חיים, אבל זה לא ככה. אנחנו הרי יודעים שאנחנו מובילים מהפכה שהיא יותר קיצונית מהמהפכה הצרפתית ויותר חשובה ומשנה סדרי עולם מהמהפכה הרוסית. כלומר, אם תתחולל המהפכה הזאת, ויכול להיות שניצניה נראים עכשיו כבר, אז היא תהיה המהפכה. ואני לא חושב שאני צריך פה לפרט או להטיף, כי אנחנו אחים לנשק, ואין לנו, אין לי שום סיבה פה לטרוח ולשכנע, כי אנחנו משוכנעים בדבר הזה. אנחנו פה לא חוגגים. ומה שאנחנו רואים פה בלובי זה רק קצף על פני המים. לא, אנחנו לא חוגגים, אנחנו מציינים, ואנחנו בעצם רוב הימים שעוברים עלינו בפעילות למען בעלי החיים, אלה הם ימים קודרים, לא ימים שמחים. כל אחד מאיתנו יודע את זה. כל אחד יודע שהחיים שלו היו יכולים להיות הרבה יותר מלאי שמחת חיים, אם השואה הזאת שעליה אנחנו מדברים לא הייתה מתרחשת יום יום ושעה שעה וגם עכשיו ברגע זה. והיה כי יבוא בן האדם בכבודו וכל המלאכים הקדושים עמו וישב על כיסא כבודו ונאספו לפניו כל הגויים והפריד בינותם כאשר יפריד הרואה את הכבשים מן העתודים. והציב את הכבשים לימינו ואת העתודים לשמאלו. ואז יאמר המלך אל הניצבים לימינו, בואו ברוכי אבי ורשו את המלכות המוכנה לכם למי נווסד העולם. כי רעב הייתי ותאכילוני, צמא הייתי ותשקוני, גר הייתי ותאספוני, ערום ותחסוני, חולה ותרפאוני, בכלא הייתי ותבואו אליי. וענו הצדיקים ואמרו, אדוננו, מתי ראינו אותך רעב והסבנו אותך, או צמא והשקנו אותך? ומתי ראינו גר ונאסוף אותו, או ערום ונכסה אותו? ומתי ראינו אותך חולה או בכלא ונבוא אליך?
והמלך יענה ויאמר אליהם, אמן אני אומר לכם, מה שעשיתם לאחד מאחי הצעירים האלה, לי עשיתם. והכוונה היא, מה שאנחנו יודעים בליבנו, שכל מה שאנחנו עושים למען אחד מבעלי החיים האלה, המעונים והנרמסים והנחמסים והנרצחים, כל יום, מה שאנחנו עושים למענם, למען אחינו הקטנים, עשינו לשם שמיים. עשינו לשם שמיים, זה הדבר, המצווה הכי חשובה, הכי משמעותית, הכי עמוקה שיכולה להיות. ומסתובבים פה בעולם הזה אנשים שהם עיוורים לחלוטין למצווה הזאת, לעשיית המצווה הזאת. מסתובבים פה אנשים שנותנים יד עם בפועל ועם בשיתוף פעולה עיוור, נותנים יד להתמשכות אינסופית של שואה, לא שואה שקרתה בהיסטוריה ושאנחנו מציינים אותה מדי שנה ככל כדי שהיא לא תחזור. זאת שואה הולכת ונמשכת שקורית כרגע. יש הבדל עצום כשאומרים לי, איך אתה יכול להשוות את זה לשואה? מה פתאום אתה אומר את המילה שואה? אני אומר להם, תתכבדו, ולפני שאתם אוכלים את הסטייק שלכם, לכו לבית המטבחיים ונראה מה תגידו אחרי זה. וכשאני מנסה להשוות פה ולהגיד, כן, תלכו לשם כמו שאילצו את הגרמנים אחרי מלחמת העולם, למחרת מלחמת העולם, לראות את הזוועות שהם או חוללו במו ידיהם, או היו שותפים בשתיקה או בשיתוף פעולה. זה היה החינוך שהם עברו, והוא פעל, הוא פעל. אבל גם אנחנו, שאנחנו בני העם שהיה הקורבן לאותה שואה, מלמדים אותנו דבר מסולף לחלוטין מדי שנה ביום השואה, את לקח יום השואה מסלפים. הלקח הוא שזה לא יקרה לנו יותר. חס וחלילה לא ניתן שהשואה תקרה לנו יותר. עוד פעם, לא, זה לא יקרה, לעולם לא. בעוד שהלקח הוא בכלל לא כזה. הלקח הוא שאנחנו לא לעולל את הזוועות האלה לאחרים, כולל ובפרט היצורים האילמים, התמימים, החפים מפשע, שעוברים את הזוועות של השואה שאנחנו, עמנו עבר, כל הזמן. אין הבדל. ההבדל הוא שאנחנו יצרנו, המין האנושי יצר איזשהו דירוג של קיום, דירוג של תודעה, דירוג של רגש, דירוג של יכולת לסבול, כדי שהוא יוכל לנצל את בעלי החיים האלה, כדי שהוא יוכל לעולל להם את מה שהוא מעולל. אבל זה הכל עניין בתודעה, הכל איזה מין, מה זה הדבר הזה? הרי זה אדם המציא את זה. את ההומניזם הזה ששם את האדם במרכז ועליון על יתר היצורים, מי זה המציא? אלוהים המציא את זה. זה הגה האדם כדי לרמוס את בעלי החיים ולנצל אותם. ואנחנו צריכים להבין שהמהפכה שאנחנו מנסים לחולל היא חובקת כל. זה לא רק אם לאכול בשר או לא לאכול בשר, זה לשנות תודעה לחלוטין. אין לנו זכות, שום זכות שבעולם. ואני מאמין
שככל שאנחנו נגיד את הדברים האלה במלוא התוקף, לא כפסטיבל ולא כקרנבל ולא לחגוג, אלא להגיד אותם במלוא התוקף ואפילו להסתכן בכל הסקילות שבעולם ובכל הגינויים ובכל ההכפשות מפי אנשים שהם הכי קרובים לנו, מפי האנשים שהם הכי, שאנחנו לא מבינים בכלל איך הם לא תופסים את זה, אבל הם לא תופסים, או לא רוצים לתפוס, הדברים האלה שעוד לא נפל להם האסימון בעניין הזה, כי הם לא רוצים שהוא ייפול, ולא כי הם לא אינטליגנטים, ולא כי הם לא תופסים את זה, אלא כי הם לא רוצים, אז את העניין הזה אנחנו צריכים לספוג באהבה. ולהגיד, כך התחוללו מהפכות פחות צודקות בהיסטוריה. אנשים עמדו מול המחרפים ומול הסוכלים עם האמת שלהם, קשה ככל שתהיה. גם אם אנחנו משווים לשואה, שזה דבר בלתי אפשרי בישראל, להשוות לשואה. אבל אני אומר שוב ושוב, לכו תראו ותראו שזה דומה. ואני, שלא עברתי את השואה, אלא נולדתי 3 שנים אחרי שהיא נגמרה למזלי, אני מקשיב לאלה שעברו את השואה ועוד נמצאים איתנו, ושהסתפכו למחנה שלנו. אנשים שעברו את השואה ואומרים, זה אותו הדבר, הם עברו את זה על בשרם. ואחרי שהם ניצלו, הם מקדישים את חייהם כדי להגיד, להצביע, בדיוק על ההשוואה הזאת, וכך לשכנע, עם כל ההתנגדות שזה מעורר, עם כל הצלקות שזה חושף, זאת הדרך, טפטוף אחרי טפטוף אחרי טפטוף, ובסוף הסלע ייבקע, אני מבטיח לכם, עוד 100 שנה לא יעלו על הדעת שזה מה שהאדם עשה. תודה רבה.